שלום לכולם, זה איתן. אני אעשה לכם היום סקירה על הסכין הזו. היא נקראת הזיפ סליפ של קייזר נייף. נראה לי ויגור זיפ סליפ או פשוט זיפ סליפ. אני רק אעשה זום אין קטן, כי אני רואה שיש מקום לקצת זום בסיפור פה. ככה שכולנו נהנה מתקריב של הדבר הנחמד הזה. אז יש לנו כאן סליפ ג'וינט. בסדר? אני אעשה רק השוואת גדלים כדי להבין את הסדר גודל של הסליפ ג'וינט הזאתי ביחס לסכינים אחרות, ואז ניכנס גם לנתונים הטכניים ומה אני יותר אוהב ומה אני פחות אוהב. כמובן פארמיליטרי 2, אתם רואים שזה סכין, הזיפ סליפ הזאתי קטנה, לא כזו סכין גדולה. בואו נראה את זה ליד מפלצת כמו סטריידר SMF, אז אתם רואים זה פשוט אפשר להחביא את הלאה ואת הידית. זה בואו רגע כאילו, מישהו רואה פה? לא נשאר כלום. בואו נראה, אוי! מחשבה פבלובית, אתם ראיתם? בואו נראה את זה ליד הבק 110. אז הזיפ סליפ איך באותו רוב היא, אתם מסתכלים מלמעלה, אבל עליו כמובן של הבק 110 ארוך פי 50%, משהו כזה. ונראה את זה מול קולד סטיל קוד 4, שזה סכין בינונית גדולה. אנחנו רואים שהזיפ סליפ גם כמעט מוחבא כולו בתוכה, עליו גדול משמעותי. תאריכו את הסכינים הגדולות שלכם או את הקטנות, מה שאתם אוהבים יותר. אז קצת הנתונים הטכניים, יש לנו לאו מפלדת N690C, שזה פלדת על חלד אירופאית, די טובה, אני חייב לומר, היא מקבלת חוד מצוין, היא גם די חזקה. קל להשחיז אותה, אבל אתם תשחיזו הרבה עם הסכין הזאת. עליו הוא באורך של 71 מילימטר, 7 סנטים בקיצור. יש לנו בו עובי של 3 מילימטר עם השם של המעצב. אורך כולל של כל העסק הזה הוא 17 סנטימטר ושאריות מילימטר. המשקל 91 גרם פלוס עוד קצת, פחות מ-100 גרם. זה סליפ ג'וינט, זאת אומרת שאין לנו פה נעילה. זה עובד על קפיץ שהוא מפעיל לזה כל הזמן לחץ על הבסיס של הלאו, שיש לו צורה שהיא מרובעת כזאת, כמו שיש לכם נניח בעולר שוויצרי, ויקטורינוקס, דברים כאלה. זאת אומרת, סכין הזאת לא ננעלת, היא לא יכולה לנהל, רק הקפיץ מחזיק אותה במקום, לכן כדאי לעבוד איתה ככה, בדחיפה בעיקר. הסקיילים עשויים מידית G10, מליינרים של פלדת על חלד מלוטשים, ויש לנו סקלים של G10, זה מגיע בכל מיני צבעים וצורות, יש גם גרסת טיטניום מלאה יקרה יותר. הקליפ הוא רק למקום אחד, הוא נסיעה עמוקה מפלדת על חלד מלוטשת, ובואו נראה איזה עוד דברים כללים. $70 בחול, לא יודע כמה בארץ, תוסיפו לזה $40-50 משלוח, זה פחות מה-$75 של המכס, אז אתם יכולים ליהנות מזה. הגריינד של הלאו, יש לנו פה איזה הולו גריינד עדין ועם סוויג' וחור נחמד. מה שאני אוהב בסכין הזאת, טוב, אז קודם כל זה לקחו את הסליפ ג'וינט, נתנו לה פה לאו יפה עם חור שאין את הקטע הזה של הציפורן, אני מאוד אוהב את זה. הקפיץ פה חזק, זאת אומרת צריכים שתי אצבעות כדי לפתוח את זה, אבל אפשר להסתדר. סגירה בעדינות. לסליפ ג'וינטים יש מה שנקרא half stop, זאת אומרת הצירה באמצע כדי למנוע מכל העוצמה של הקפיץ להיסגר על האצבעות. פה זה 60% סטופ, לא half stop, זה בדרך כלל נעצר ככה לעניני הטעם, יש כאלה שזה יפריע להם, אני חושב ש... טוב, אני אגע בזה אחר כך. הגימור פה נראה בסדר גמור, הדברים הם בהתאמה לא רעה למחיר. סך הכל בסדר, עליו עם גימור כזה של, איך הם עושים את זה, עם התזת חול או אני לא בטוח, או ציפוי אחר, איזה ציפוי הפרפר כזה נחמד. הלוגו, אם לא תופסים יותר מדי פה מקום, קייזר פה, זה פה, פלדה פה, אני מחבב את זה. הגריינד בסדר, לא כזה להיט, אבל בסדר. זה נראה פה די עבה, אבל זה יורד לחוד די דק.
אני בדקתי את זה, הסכין הזאת לא נמצאת אצלי הרבה זמן, נמצאת קצת יותר מ-24 שעות שאני יכלתי להשתמש בה, אבל אני השתמשתי, אני ניצלתי את ה-24 שעות האלה. הצורה שלה היא צורה מאוד מאוד נעימה, שקל, לא קל, זאת אומרת, אין יותר מדי נקודות חיכוך כאלה עם דברים בכיס, ושסוגרים את זה, אז זה מקבל צורה עגולה יפה כזאת, אליפטית, סליחה, יפה, בלי יותר מדי מקומות שבהם יתפסו חוטים או דברים כאלה. אני ממש אהבתי את זה, זה יכול לשבת בכיס בכיף או לשכב אפילו בכיס. יש את הקטע הזה של הקליפ, אבל זה באמת כזה סכין שנעים להחזיק ככה, לשחק איתה קצת, או כמו שאמרתי, הגימור פה בסדר. אין פה יותר מדי מה לא לאהוב בעיצוב, הצורה החיצונית, זה באמת נוח ונחמד. איזה עוד דברים שאני אהבתי, זהו, אפשר לומר. מה אני פחות אהבתי? כן, אני צריך לציין גם בלב שיש פה מגרעת השחזה מאוד מאוד נחמדה, והחור הזה אני רואה אותו לחיוב במקום המקום של הציפורן, שזה כואב, ולא שמו פה טאם סטאדים המעצבנים, אז אתם יכולים, הלב הזה לא ארוך, אתם יכולים מה שנקרא להכניס, תיאורטית הייתם יכולים להכניס את כולו, ומה שנקרא לחתוך דברים עמוקים, כי זה לב לא ארוך בכלל, 7 סנטים, ועכשיו אני נכנס לחסרונות של הסכין הזאת, זה לב לא ארוך, אז למה לעזאזל עשיתם את הפלנג' גריינד פה, ולא נתתם עוד קצת מרחק. כן, אני יודע, הם רצו שיהיה פה צ'ויל כדי שאני אוכל לחנוק את הסכין, אבל אני אגיד לכם איזה משהו קטן על הצ'ויל הנחמד הזה. הצ'ויל הזה הוא מאפשר לי מצד אחד אחיזה מלאה לכל אורך הסכין. אז זה דבר נחמד שכן, אני אומר אוקיי, אחלה, אני אוהב את זה וזה סבבה. אבל ברגע שאני מוצא את עצמי עושה חיתוך שאני לא צריך לחנוק את הסכין, ואני מפעיל לחץ, כמו למשל צינורות גומי, אז ברגע שמפעילים לחץ באזור הזה, אוקיי? כי אתם רוצים לייצב, הרי כל מהות התפיסה הזאת של סכין, למה אנשים הם תופסים ככה סכין, זה כדי לשפר את השליטה. וכדי להפעיל לחץ, בלחץ גבוה אנחנו רוצים שליטה גבוהה. עכשיו, בסליפ ג'וינטים, אחת הבעיות שמפעילים לחץ, זה שאנחנו נניח חותכים איזה מדיום מסוים, סיימתי לחתוך, עליו משתחרר, אבל הלחץ עדיין נשאר פה, אז אתם תקבלו כזה מין סגירה מעצבנת כזאת שקצת מפספס את העניין פה. הרי מה שיש לנו כאן זה סליפ ג'וינט, שאנחנו רגילים לראות סליפ ג'וינט כסכינים בסגנון הזה, רק שזה לא סליפ ג'וינט, זה לוקבק, אבל הרעיון שזה יהיה מין לב דק כזה, עדין כזה, ארוך, צר, כמו שאנחנו רגילים לראות מולרים שוויצרים או מהתרבות הזאת של סכיני הסליפ ג'וינט. לא רגילים לראות להבים כאלה שאנחנו מזהים אותם יותר עם עולם הטקטי, להבים עבים, רובוסטיים, שאמורים, לא יודע, הייתי עושה ידית ארוכה, הייתי יכול לעשות עם זה צ'אפינג אפילו. זה קצת מפספס לפי דעתי העובדה. היה עדיף, אני חושב, שהיה להב ארוך, בסדר, לא היה צריך את המגרעת הזאת, הייתי, לא יודע, עושה עד לפה איזה מין, מושך את זה עד לפה, והייתי נהנה מסכין, סליפ ג'וינט שנכנסת. לעשות מין סליפ ג'וינט בסגנון של הרד יוס, זה נראה לי קצת פספס. דבר נוסף שיכול להפריע לחלק מהאנשים, יש כאן מקום אחד לנסיעה, וזה מבאס קצת, רק הקליפ הזה. מעבר לזה אין יותר אופציות. דבר נוסף זה שהרכבה ופירוק אל הסכין. אני קיבלתי את הסכין הזאת, דרך אגב לא ציינתי את זה מאלי שובל, לסקירה. הוא הביא לי אותה כדי שאני ארכיב אותה, כי הוא פירק אותה, ואז נוצר מתח מהקפיץ פה, בפנים, הוא הרים את הגב של הלב. הוא לא הרים אותו, הוא למעשה דחף אותו כל כך חזק חורים שאמורים להכניס את הסקיילים פה, זה פשוט לא עבד, אלא אם הייתי מפעיל הרבה כוח. והייתי צריך להפעיל הרבה כוח, זאת אומרת, נעזרתי בתמיכה של אלמנט חיצוני, ואז הצלחתי לדחוס את זה, וזה היה קשה, וההתאמה היא בסדר, אבל תראו שיש פה אפילו מין צלקת כזאת שאומרת, היי, פעם הייתי מושלם, עכשיו אני לא מושלם. אז זה לא שריטה או משהו, זה פשוט הרווח פה הוא אולי קשה לראות לעין לא מזוינת, אבל
רואים, לא יודע, חלקיק המילימטר, רואים שפה זה, אולי ככה הסכין בנויה מבחינת הגימור. אבל כך או כך, זה משהו שאתם צריכים לקחת בחשבון, שאתם לוקחים סכין, אני שם דגש על פירוק, הרכבה וכאלה. לא כל כך כיף לפרק או להרכיב את זה. מעבר לזה, סך הכל הסכין הזאת היא by the book או by the זה, היא עשויה בסדר גמור, זאת אומרת, החומרים טובים, המחיר נחמד, הצורה יפה, נעימה, אחיזה נחמדה. מי שדרך אגב יש לו יד גדולה ויחוז ככה, יכול להיות שהוא ירגיש קצת hot spot בסיפור פה. אוקיי, לי זה הפריע, אז אני הרגשתי כל הזמן צורך שאני צריך לחנוק את הסכין ולא לאחוז ככה, אלא אוטומטית ללכת לאחיזה הזאת. אז התחלתי בשורה התחתונה ואני אמשיך. אני חושב שהם עשו מה שנקרא את מה שצריך חוץ מהגדרת המטרה. זאת אומרת, יש לנו פה את החומרים, יש לנו פה את הטכנולוגיה, יש לנו פה את הצורה, יש לנו פה את ההרכבה, יש לנו פה את ההשחזה, פלדה נחמדה, מחיר טוב, הכל זה. אבל אתם עשיתם סליפ ג'וינט שהוא נותן תחושה או משהו של סכין בסגנון הזה. אוקיי? או סכין בסגנון הזה. זאת אומרת, מין סליפ ג'וינט רובוסטי או מסיבי וזה. עכשיו, כאספן זה סבבה. כמישהו שעושה שימוש קל זה סבבה. שאני הייתי צריך לחתוך דברים קשים יותר, מאתגרים יותר, כמו חומרים דחוסים או צינורות, ואני בדקתי את זה על דברים כאלה, צינורות גומי, כמו צינורות גינה, שזה גומי קשיח כזה, או צינורות קשים יותר, ואלמנטים של קרטון דרך אגב. הקטע הזה שהלחץ משתחרר, שחתכתם, שעברתם, זה מציק. בסדר? אני בטוח ש... כי אתם צריכים להפעיל את את הלחץ עם החלק הזה. אתם יכולים גם לעשות רק ככה. אבל זה, זה, זה קצת בא לא טבעי, החיתוכים האלה, כי כששולטים, אנחנו, מנסים לשלוט בחיתוך, אנחנו כן רוצים לשים פה את האצבע, וזה באמת, קצת מעצבן הסיפור הזה. הסכין הזאת היא לא פספוס או משהו כזה, זה עניין אישי שלי, לא של, אנשים אחרים. אם אתם רוצים סליפ ג'וינט רובוסטי כזה חזק, $70, אתם מקבלים פה מוצר לא רע בכלל. זה חוקי, גם חוקי. באנגליה זה חוקי. בישראל זה מה שנקרא חובת ההוכחה, מה שנקרא על על גופי האכיפה, להוכיח שרצינו לעשות איתה איזה שימוש, אבל אל תבואו עם סכינים בפאבים, אל תעשו את זה, פשוט אל. אתם מוצאים שם רע לאנשי הסכינים, אתם סתם מסתבכים ואין לכם מה ללכת עם סכין במקומות כאלה, אלא אם אתם הטבחים או משהו כזה, או לא יודע. אלכוהול וסכינים לא ביחד. בכל מקרה, סך הכל פריט נחמד, יפה, לשימוש hard use או משהו כזה. אל תנסו להחליף את הפולדר או את הסכין הננעלת בסליפ ג'וינט כזה, לדעתי זה יהיה לכם מיותר וזה לא יחזיק הרבה זמן. זהו, שיהיה לכם אחלה סטופש, ביי.